ערב טוב, אנחנו פותחים היום ספר חדש, ספר ויקרא, שנקרא גם ספר הקורבנות, כי בספר ויקרא מופיעים הפרטים של הקרבת רוב הקורבנות שהם מקריבים בית המקדש. מספרים על הבעל שם טוב, שרצה להעביר מסאג' או להביא רעיון ליהודי שעבד על עצמו, ישב ולמד וסגר את עצמו בתוך מה שנקרא פרושים, פרוש, סגר את עצמו בחדר, לא יסתכל אנשים, כל היום רק על התורה, היו מכניסים לו אוכל דרך חלון. ביום אחד חבר שלו בא אליו ושכנע אותו שילך לבעל שם טוב, בעל שם טוב יש לו דרך בעבודת השם הרבה יותר טובה והרבה יותר עוצמתית מהדרך שהוא עובד את השם. אז הוא אמר לעצמו, אוקיי, למה לא? לנסות דרך בעבודת השם, בהדרכה של צדיק, למה לא? אבל מי אומר שבעל שם טוב הוא באמת צדיק? אני אעמיד אותו במבחן. אני לא אזהה את עצמי מי אני ומה אני. אם הוא ידע להבחין מי אני ומה אני, בלי שאני יציג את עצמי, סימן שבאמת יש לו רוח הקודש, הוא צדיק. ואם לא, אז לא. מגיע אותו יהודי לבעל שם טוב, נוקש בדלת, ובשם טוב מאחורי הדלת שואל מי זה? אז אם הוא יזהה את עצמו, אולי משהו טוב ידע מי זה. אז הוא אומר אני. אומר לו הבעל שם טוב, יש פסוק, מאחורי הדלת הכל, יש פסוק שאומר, ההסתתר איש במסתרים, ואני לא הראנו נאום השם. זה פסוק בתנך. בפשוטו זה, כשבן אדם לא יכול להתחוות מהקדוש ברוך הוא. אבל הבעל שם טוב פירש את זה אחרת. כשבן אדם יושב ומסתתר בחדר, ולומד תורה כל היום, וקיבל מזה אני, כי בזה אגואיזם, לא הראינו נום השם. איך הפסוק? ההסתתר איש במסתורים, ואני לא הראינו נום השם. שכאילו, אתה לא יכול להתחבות מהקדוש ברוך הוא. פה עובד הכפוך. בן אדם מתחבא, אני חושב שאף אחד לא רואה אותו, אבל הוא מקבל מזה אני גדול. אז לא הראינו נום השם. הקדוש ברוך הוא לא רואה אותך בכלל. הוא שמע את זה, הבין שהבעל שם טוב רואה אותו בלי לפתוח אפילו את הדלת, מאחורי הדלת. והחליט שלא אפילו לא מחכה לפגוש אותו. הוא ילך לעבוד על עצמו, לבטל את האגואיזם הזה שהוא בנוי אצלו. ואז לקח לו 3 שנים, עבד על עצמו, חזר, נוקש בדלת, ואז בשם טוב שוב שואל אותו, מי זה? אז הוא אומר לו, אני. אבל אני כזה רך. אומר לו, בשם טוב, יש פסוק בתהילים שאומר, ההסתתר, פסוק בתנך, ההסתתר יש במסתרים. ואני לא, הוא לא מקבל מזה שום אני, הוא לא מקבל מזה אגואיזם, הראינו נאום השם. הפרשה שלנו, הספר שלנו, והפרשה שלנו מתחילה באותו רעיון. התורה מתחילה ואומרת, הויקרא של, האלף של ויקרא של ספר ויקרא, הוא יהיה קטן. וזה הפתיחה שלך, שלנו, לדעת מה איך אנחנו מקריבים את עצמנו קורבן לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא צריך את הקורבנות שלנו, הקדוש ברוך הוא לא צריך את על האש מה שנקרא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדע ונרגיש שאנחנו יש לנו תפקיד בעולם. והתפקיד שלנו זה לעבוד על הבהמה שבתוכנו. לא את הבהמה של הדיר. הבהמה של הדיר תיתן לנו את הבית לדוגמה לדעת שגם הבהמה שלי, אני יכול וצריך לטפל בה. ואיך מספרים על האדמו"ר הקודם, כשהוא ישב פעם בבית סוהר, כילד צעיר ישב בבית סוהר, על זה שהוא עזר ליהודי. אז בבית סוהר הושיב אותו עם כבש. והוא נבהל, הוא ילד, הוא היה ב-11 או 9. פתאום הוא שומע קולות של כבש בחדר איתו ביחד, הוא נבהל. אבל הוא ישר התחיל לחשוב את המשניות שהוא יודע בעל פה.
כשהוא יצא מבית הסוהר, הוא סיפר את זה לאבא שלו. אבא שלו אמר, אתה רואה, אתה והכבש ישבתם באותו בית סוהר. אבל אתה, אם בתוך אותו בית סוהר, למדת דברי תורה. אז הפך אותך לבן אדם, ולא לכבש. כי אחרת יש מה ההבדל בינינו לבין בהמות. אז אומרת התורה, אתה צריך להבין שהמטרה שלנו, כל אחד, הוא צריך לחשוב על ההקרבה העצמית שלו, ההתקרבות שלו לקדוש ברוך הוא, זה בזה שהאלף של ויקרא יהיה קטן. האם אתה, אם אנחנו מבינים שהאלף של ויקרא הוא קטן, ואנחנו בעצם, אין אני ואני לא, הראינו משם. וזה בעצם המסר שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו בפרשה הזאת. אנחנו מתקרבים לחג הפורים, לחג הפסח, לגאולה, לשנת הקל. אנחנו צריכים לקחת את כל מה מסביב הזה ולהכניס במה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו בשנה, שנעשה מיוחד כדי שנוכל להתקרב לקדוש ברוך הוא עוד יותר ממה שאנחנו עד עכשיו. ואם נצליח לעשות את זה, ונצליח זה רק בזה שאנחנו נתבטל בעצמנו, לא נרגיש כאלה אגואיסטים ממעף למעלה, ודאי שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה לגאולה ונחגוג את חג הפורים וחג הפסח בירושלים בבית המקדש השלישי, ונקריב שם קורבנות במהרה בימינו אמן.